אתמול הראו לי סרטון על איזה בחור אחד. וואו, אני התעלפתי. רבותיי, לראות את העוצמה שבעם שלנו. איזה בחור אחד שבכלל הוא לא, הוא מאחד המושבים, שהוא נכנס לרעים להציל אנשים, הוא לא ידע מה נעשה שם, הוא הגיע עם ג'יפ. רבותיי, השטח שורץ מחבלים. הוא עשה 15 גיחות, טק, טק, בין מחבלים, הוא הוציא 120 אנשים, הוא הציל. מחבלים לידו יורים עליו מכל כיוון, שום כדור לא פוגע בו. לא תאונה לך רע ונגע לא יקרב בעליך כי מלאכה מדהים, אתה רואה את השמירה של הבורא, מדהים. לא יאומן כי יסופר. הוא עובר ליד המחבלים, הוא עומד לידם. חבל פה שתי מחבלים, הוא ראה גופה, הוא ראה שתי מחבלים, עכשיו אמר, הוא, הנה חיילים באו לטפל בו. הוא מתקרב, עומד מולם, הוא מגלה שזה מחבלים. אז מה הוא אומר להם? וואלה, כאילו הוא שואל אותו, מית? כאילו זה מת זה? אז הוא אומר לו, וואלה, פתאום הוא קלט שהוא יהודי והוא קלט שזה מחבל. מה קורה ברגע כזה? אח שלי, ביי. רבותי, הבן אדם ברח, רדפו אחריו, לא תפסו, חשבתם שהוא לא חזר עוד פעם? חזר עוד פעם וחזר עוד פעם, וכל פעם מדרך אחרת. והשם מציל אותו ומציל 120 אנשים ונשאר חי וחיים איתו. איזה גבורה יש לבני האדם?